שלום, קוראים לי איה. אני בת 11 ואני לומדת בבית הספר היהודי ערבי גשר לוואלי. יום אחד נכנסה לנו לכיתה המדריכה רנדה. היא סיפרה שהיא באה כדי ללמד אותנו להיות רופאים צעירים. אני מאוד התרגשתי. החלום שלי הוא להיות רופאה, וסוף סוף אני יכולה להבין טיפה מה זה אומר. התוכנית של רופאים צעירים על ידי קופת חולים מאוחדת טובה לנו כי היא חושפת את התלמידים לא רק לידע ברמת למיומנויות, אלא גם איזשהו חלום. בשיעור הראשון למדנו על הלב, על החדרים שבו, כל חדר מה הוא עושה ולמה הוא איבר חשוב כל כך. אחר כך, במפגש עזרה ראשונה, חבשנו פצעים, למדנו לאנשים, והיום אני יודעת בדיוק מה לעשות עם הפצוע עד שהאמבולנס מגיע. בשיעור התזונה נכונה, למדנו מה כדאי לאכול ועל מה כדאי לוותר. הבנתי מהו ערך תזונתי ומה החשיבות שלו לגוף שלנו. תמיד ידעתי שהעישון מזיק לבריאות, אבל עד שלא ראיתי ריאה של בן אדם מעשן, לא הבנתי עד כמה. אם אנחנו חושפים את הילדים האלו בגיל צעיר לאותם סיכונים או אותם מחלות שעלולים לסבול מהם בעתיד, ייתכן ואנחנו נצטמצם את הנזק. במפגש האחרון הזמנו את כל ההורים. הם נורא התרגשו לראות אותנו מודדים להם לחץ דם, משקל, גובה ודופק. יש לי תחושה שאחרי המפגש הזה אבא יפסיק לגמרי עם הנשנושים. היום אני מבינה את החשיבות של ספורט, מקפידה לרכב על אופניים שעה בשבוע, וגם חושבת פעמיים לפני שאני מכניסה חטיפים לפה. אני רוקדת 2 שעות בשבוע. אני משחקת כדורסל עם אחות שלי הגדולה. לא, היום אני לא עושה ספורט. רק 6-7% מתלמידי בית הספר מבצעים את הפעילות הגופנית הרצויה היומית. כל הילדים בכיתה שלי חיים בעולם מלא טכנולוגיה. אנחנו לא צריכים לזוז מהכיסא, אנחנו משחקים כדורגל במחשב, ובערב צופים בטלוויזיה. והם כבר לא רואים זה עוד חוג, אלא באמת זה החוג באחד מספינות הדגל של העשייה של בית הספר. זאת למידה שגם משהו שעושים אותה בהנאה. בשיעורים עם רנדה למדתי שלא צריך לוותר על טכנולוגיה, אבל כדאי לשלב אותה עם אורח חיים בריא, וגם לשמור על הגוף שלנו, כי אף מחשב לא יכול לעשות את בשבילנו. כן, גם אני רופאה צעירה של קופת חולים מאוחדת.